בבקשה. שלום, שב בבקשה. רגע, אני באמצע יצא. בסדר, אפשר לשבת. שנייה, אני כבר מגיע אליי. בבקשה. בסדר? רצתי עד לפה, שלום לך, פקידה נחמדה. שם בבקשה, שלום, שלום. מה השם? מתן וילנאי. וילנאי, מתן. במה עבדת עד עכשיו? הייתי שר התרבות. כן. הספורט. והמדע. כמו כן הייתי סגן הרמטכ"ל. תתעורר בבקשה. כן, אני איתך, מה זה היה? כן, בבקשה. איזה כישורים מיוחדים יש לך? כשהייתי בתיכון, רצתי 100 מטר בשעה ו-20 דקות. אני חושב שזה זמן טוב. כן, איזה מין עבודה אתה מחפש? משהו שיעלום את הכישורים שלי. דברים שאני יודע לעשות, שאני יודע לעמוד עליהם. ולא להתווכח עליה, ולא לדבר. את איתי? אני איתך, בריטי. אדוני. כן, טוב, כן, אני חושבת שיש לי בדיוק את המשהו בשבילך. אוקיי. גש עם זה בבקשה, לכתובת הרשומה. את חושבת שזה יעלום את הכישורים שלי? אני חושבת שזה מאוד יעלום את הכישורים שלך, כן. תודה על היחס שלך. בבקשה. לקחת לו דופק וסקולרי? אני לוקח דופק. אתה תבדוק לי את טמפרטורת רקטום, בבקשה. אין בעיה. שלום, אני הרופא המרדים. שלום, דוקטור. שלום לכם, מה הבעיה? דוקטור, אנחנו צריכים להרדים את החולה הזה. זרקו אותו ממטוס. טוב, אין שום בעיה. שלום לך. שלום. אני מתן וילנאי. אני רוצה לספר לך קצת על עצמי. אני הייתי שר התרבות, המדע והספורט. בנוסף לזה כיהנתי כסגן הרמטכ"ל, יש לי יכולת חבר'ה, החולה הורדם, אפשר להתחיל בניתוח.